שלום, אני הרבה שנים מתאמן בטריאטלונים ולאחרונה אני רוצה לעשות איש הברזל והגברתי את קצב האימונים ואני אחפש שעון שיעמוד בעצם בכל האימונים שאני עושה גם בהרים, גם בים, גם באופניים. מה אתה יכול להמליץ לי? אני אמליץ לך על דגם הקצה שלנו. זה אסונטו 9 ברו. הוא שעון שמיועד לטריאטלון, איש ברזל, עמיד בכל פעילות שתעמיד אותו מולה. מגיע עם מד דופק מובנה, חיישן GPS מצוין של סוני, זכוכית ספיר עמידה מאוד, חיישן ברומטרי, ושייתן לך מדידת גבהים סופר מדויקת, לא משנה איזה פעילות אתה עושה. באמת הדגם הכי הכי טוב שלנו. מה ההבדל בינו לבין הסונטו 9 הרגיל? ההבדלים הם בסוג הזכוכית, פה הזכוכית היא עוד יותר עמידה, זכוכית ספיר, והחיישן הברומטרי שהוא חשוב בעיקר לרוכבי אופניים מנוסים או אנשים שרוכבים בשטח, ממש חשוב להם מדידת גבהים סופר מדויקת. ויש לו בעצם את כל התכונות של הסונטו 9 הרגיל, זה שעון חכם לכל דבר, אני יכול להשתמש בו ביום יום. הוא מתחבר עם האפליקציה שלנו, שאתה גם יכול להוריד אליה את כל הנתונים שלך ולנתח אותם, וגם אתה מקבל את כל ההודעות, התראות, קיבלת ג'ימייל, וואטסאפ, הכל אתה יכול לראות על גבי השעון, וגם כן הכל בעברית. טוב, תודה רבה.